משהו חדש קורה ממש עכשיו בתבל דיגיטל. משהו שנראה נפלא, שאוסף אליו את הכוכבים הגדולים ועושה איתם קסמים, והוא כובש, צבעוני, מרגש וסוחף. אז תנו לו לקחת אתכם אל מקומות חדשים. הולמרק, ערוץ אמריקאי חדש, סדרות וסרטים. תבל דיגיטל זה עולם אחר לגמרי. משהו חדש קורה ממש עכשיו בתבל דיגיטל. משהו שקטנטנים אוהבים, וההורים גם. טלוויזיה בגודל טבעי, מקום שאיתו אפשר לגדול בשקט, כי השיעור הראשון בחיים שלהם מתחיל עכשיו. הופ, לגדול בידיים טובות. תבל דיגיטל, זה עולם אחר לגמרי. משהו חדש קורה ממש עכשיו בתבל דיגיטל. משהו שנשמע נפלא, שיוצא מתוך הלב ונכנס עמוק לנשמה. אז קחו את כל הג'אז הזה, את כל הקלאסיקה, את כל המוסיקה שבעולם. מיוזיק, ערוץ חדש של מוסיקה לאוזניכם בלבד. תבל דיגיטל.